הזוהר הקדוש, דף היומי. שיעור למתחילים. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים קוף כף זין, קוף כף חת, קוף כף תת, בכרך ג' בראשית ב'. אנחנו ממשיכים את המאמר של סוכת שלום, שבו לאחר שדיברנו שהשלום הוא כל כך חשוב והוא קשור לשבת, והשבת מביאה את השלמות לעולם, אנחנו רוצים להבין, הרי יש איזה שהם הכנות לשבת. אחת מההכנות לשבת זה הדלקת נר שבת, ולמדנו שהאישה מדליקה את נר השבת. רוצים להבין למה, למה האישה? אז אומר הזוהר הקדוש, יש טעם רגיל בגלל שהיא פגמה בחלתו של עולם. אומר, אבל זה לא הטעם העיקרי, יש טעם יותר חשוב. מה הטעם היותר חשוב? והטעם הזה שנותן לנו הזוהר הקדוש, זה טעם שמלמד אותנו לחיים בכלל. אומר, הטעם היותר חשוב הוא שהשלמות של האימא העליונה שנקראת בינה, היא זו שמדליקה, כי השלמות היא זו שצריכה להוביל אותך, ולא החיסרון. השאלה אם אתה רוצה להיות אדם מטרתי או אדם סיבתי. האם בגלל שכואב לך אתה פועל, או בגלל שאתה רוצה להגיע למטרה שהיא האמת אתה פועל? האם אתה אדם שפועל מתוך כיבוי שריפות או מתוך הליכה למטרות? האם אתה פועל בדרך איסורים או בדרך תורה? האם אתה מוכר באמת והולך אליה, או שאתה בלית ברירה כשכואב אתה מתחיל לזוז? התשובה היא ששתי הדרכים קיימות, ולפעמים, לא לפעמים, הרבה פעמים אנחנו אין לנו ברירה, אלא שדווקא האישה תדליק נר של שבת בגלל שהיא חטאה. يعني בגלל שפגמנו, אז זה מעורר אותנו לראות את החיסרון ומתוכו לפעול. אבל אומר שיש גם דרך אחרת, יש דרך מטרתית. הדרך המטרתית אומר שהאישה שמדליקה נרות שבת לא בגלל שהיא חטאה, בגלל שהיא רוצה להגיע לשלמות. והשלמות, כמו שיראה לנו במאמר הבא, היא דווקא באה מצד האישה. אז למה השלמות באה מצד האישה? נראה אחר כך. ככה צריך לבנות את צד האישה שבנו, את הלב שבנו. אבל היום, לא היום, עכשיו בפסוק הזה, שני הפסוקים הקרובים, האותיות הקרובות, נלמד מדוע האישה היא זו שצריכה להדליק בגלל הבינה העליונה ולא בגלל המלכות. אומר כך, נר של שבת ניתן לנשי עם קדוש להדליק. זה גם עניין חשוב. מה זה נר של שבת? נר זה הנשמה. אם נרצה להגדיר נשמה, מה זה נשמה? התלבשות של אור בכלי. אז מי גורם, מי מותר, אם ירצה להגדיר מה זה התלבשות של אור בכלי, נגיד שזה תענוג. עוד פעם, מה זה נשמה אם כך? תענוג. מי מותר לו להדליק את התענוג, לייצר תענוג בשבת, לכבוד שבת? רק נשי עם קדוש. נר של שבת ניתן לנשי עם קדוש להדליק. אם יש לך אישה, בתוכך, בלבך, שאתה רוצה ליהנות דרכה, אבל היא לא שייכת לעם קדוש, היא לא שייכת לעם שרוצה קדושה, שזה נקרא אהבת השם, אם זה רוצה להדליק את התענוג, אסור. זה ניתן רק לעם קדוש להדליק את הנר. זה לזכור טוב. הלאה. עכשיו, מה אתה שדווקא נשים אומר? החברים אמרו אותם, כי חווה קיפתה לראש של עולם, שהביאה אמיתה בעולם, על ידי הצדת שהכילה לאדם והחשיכה העולם. לכן ניתנה מצוות הדלקת הנרות לנשים כדי לתקן מעשה חווה, האישה הראשונה. בא הזוהר ואומר, תפסיקו להאשים אותה כל הזמן. מה זה כל הזמן להאשים? די עם האשמות, לכו קדימה. האשמה זה דבר שקיים אחורה, זה גם השם עשה. הרי אמר האדם הראשון בעלילה באת אליי, אתה רצית שיהיה ככה, כדי שהקונפליקט הזה, החטא הזה, יגרום לי לפגוש את הנתק כדי שאני רוצה לבוא לחבר. הרי כל הקונפליקטים באים בעולם כדי שהם יהוו לנו בסיס לקשר, בסיס לאהבה. בשביל זה באים הקונפליקטים בעולם. אם לי הייתה אותה מחשבה כמו של חברי, הייתי אותו חבר, זהה עם חברי, אין לי מה להיות איתו בשלום, כי אני זהו והוא זה אני. אם האישה הייתה כמו האיש, אין מה להגיע ביניהם לאהבה. דווקא בגלל החילוק שביניהם יש מקום לבוא באהבה. ולכן הקונפליקט זה בסיס לאהבה.
ולא עם מתייחים ומראים שאין קונפליקט. רק צריכים ללמוד איך את הקונפליקט מביאים לאהבה. איך את השונים מביאים לאהבה, כי איש ואישה הם שונים לגמרי, ודווקא שם מתקיימת אהבה גדולה. שם יש את הרדיפה אחרי אהבה. אז אומר, אתה אומר לי שבגלל שהאישה פגמה, בגלל שהאישה חלשה, בגלל שהיא גרועה, בגלל זה היא צריכה להדליק את הנר? מה זאת אומרת? בגלל שאתה רעב, בגלל זה אתה צריך לאכול? בגלל שאתה עייף, בגלל זה אתה צריך לישון? מה זאת לא הדרך הנכונה. זה נכון, ככה מתנהל העולם. אבל זו לא הדרך הנכונה. אלא מה הדרך הנכונה? אומר, סוד הדבר הוא, כי סוכת שלום זו, שלמדנו בשיעור הקודם, המהירה בשבת, היא אם העולם והנשמות. ואתה יודע מאיפה בא כל הנשמות? נשמה, אמרנו שזה תענוג מהאמת. מאיפה בא אותה נשמות? אומר, זה בא מהאימא העליונה. זה אם העולם. מי זה אם העולם? סוכת שלום. הרצון הזה התכליתי לבוא לשלום. אותם מלכות שבחרה ביתר דבקות. אותה מלכות אינסוף שאמרה, אני רוצה שלום, אני רוצה דבקות של אהבה עם השם. הרצון הפנימי לאהבה, זה האם העליונה שלנו. אז למה לא רואים אותה? כי היא מוסתרת, אבל היא צריכה להדליק את הנר. המטרה התכליתית שלנו מוסתרת, האם העליונה, אבל ממנה צריך להדליק, לא מהחיסרון. לכן הוא אומר, הם נרות העליונים שורים בה. מטרונית היא הם, מלשון חזר, עיקר הבית. ולכן אומר, על כן אימא, כלומר אישה, צריכה להדליק את הנרות, כי עומדת במקום אם הבנים העליונה, שהיא סוכת שלום. שם היא עומדת, במקום השבת שהיא סוכת שלום, כמו שלמדנו בעמוד הקודם, בטור א' למעלה. שהיא הבינה, היא עולם הבא, היא שבת, היא השלום, היא האהבה. דהיינו, האהבה צריכה להדליק את הנר, הרצון לאהבה, ולא הבריחה מהאיסורים. מעשה זו גורמת שהם הבנים למעלה תשפיע, נשמות קדושות לבניה, שזו נרות הרוחניים העליונים. שהנרות שמדליקים בשבת זה רק סימן לתענוגות עליונים של האדם בשבת. איך צריך להדליק אותם? איך אתה צריך להיכנס לשבת? מתוך הרגשה ומחשבה, אני הולך בשבת להשיג שלום. לא אני הולך לברוח מכל ימות השבוע כי היה לי קשה. אני הולך להשיג אהבה בשבת. זה מה שמדליק את הנרות כסימן, הנה שם יש שלום. שלום בית. בשביל שיקרה כך, האישה שמדליקה נרות שבת, אומר לנו בקוף צדיתת, צריכה לעשות את זה בלב שמח, ובכוונה להדליק נר של שבת. להדליק תענוג של אהבה. אישה צריכה להיות שמחה. אבל מה לעשות שהיא תמיד לחוצה בהכנות שבת? ותמיד עד הרגע האחרון צריך לבשל ולסדר ולארגן. מה לעשות? היא רוצה שיהיה מאכלי שבת עם הרבה הרבה סלטים, כי האורחים מגיעים. והבית גם צריך להיות נקי לכבוד האורחים. והכל צריך להיות מסודר ויפה. אז צריך ללמוד את האישה את זה המאמר, ולעשות, לא לתת ליצרה לחדור למקום הזה, ולפחות באותו רגע שהאישה תהיה מרוכזת, שתהיה מרוכזת במטרה שאלה היא רוצה להגיע, מתוך אהבה ושלמות, שתתפלל על בניה, שתתפלל על בעלה, שתתפלל על השלמות שיש לה במשפחה, שלשם צריכה האישה לכוון. שזה אומר שהרי כבוד העליון הוא לה, הוא זכות גדול לעצמה לזכות על ידי הדלקת הנרות לבנים קדושים, שיהיו נרו של העולם בתורה ובעירה. מה זה בנים קדושים? בנים זה הבנות. איזה הבנות היא צריכה להוליד? הבנות של שעושות שלום, אומר וירבו שלום בעולם. אם יש לך הבנות של מחלוקת, תענוגות של מחלוקת, זה לא מביא שלום. ונותנת לבעלה חיים ארוכים, ושום זה צריכה להיזהר בהדלקת הנרות, שתהיה בכוונה גדולה. יש חשיבות גדולה להכנה הזאת של הדלקת נרות, והאיש צריך לעשות הרבה בהטבת הנרות, אבל זה נלמד בעזרת השם בהמשך, שיש ודאי תפקיד גם לאיש בעניין הזה, כיצד עליו לפייס את אשתו.
אומר לנו שהלילה והיום, שזה כנגד הזכר והנקבה, שם זכור ושמור, שזכור זה כנגד הזכר ושמור זה כנגד הנקבה, הם כאחד. מה זה כאחד? שיש בהם אחדות ואהבה בשבת. לכן כתוב שמור וזכור בדיבור אחד, בלוחות הראשונים זכור, בלוחות השניים שמור. למה דווקא זה נאמר על שבת? כי בשבת זה הזמן לייצר את החיבור והאהבה, ולא דווקא ביום חול שתלמידי החכמים הוא נתן משבת לשבת. עוד רש א' אומר, מאמר חדש. אומר, אם אמרת לי שהאישה היא כל כך חשובה, בוא תספר לי איך בונים אותה. איך אני בונה את הלב שלי, שהוא האישה שבי, שתהיה כזאת, שרוצה להדליק נרות של שבת בכוונה כל כך גדולה. אז בא לספר לנו. הוא אומר לאישה שבך, שהיא במצב הקטנות קוראים צלע. והוא רוצה להצמיד את זה, הזוהר הקדוש, לפסוק אלוקים הבין דרכה והוא ידע את מקומה. לב, היבן השם אלוקים את הצלע אשר לקח מן האדם. ואומר, שמה זה הפירוש של אלוקים הבין דרכה? שבאלוקים שזה הבינה העליונה. קיבלה את הכוח של חוכמה ונתנה אותו על ידי הבינה את החוכמה למלכות. איך עושים זה? אומר שישנם שתי מדרגות. מדרגה אחת שהיא נקראת תורה שבכתב, מדרגה השנייה שנקראת תורה שבעל פה. התורה שבכתב היא מחזר ולמעלה. המלכות שלנו עומדת פה והיא נקראת צלע. את הצלע הזאת צריך להוליד. הצלע הזאת זה גם מלשון עצל. כי אין לה כוח משל עצמה. היא רק משמשת בזעיר אנפין. שהוא צד האדם. שזעיר אנפין זה הוויה במילוי אלפין. שזה גימטרי האדם. חזה ולמעלה זה תורה שבכתב. חזה ולמטה זה תורה שבעל פה. אומר, חזה ולמעלה זה חסדים מחוסים. זאת אומרת, אין גילוי חוכמה. תורה שבעל פה זה חסדים מגולים. זאת אומרת, יש גילוי חוכמה. יוצא שהתורה שבעל פה, שהיא בחינת רחל, היא יותר גדולה מבחינת לאה. הרי מלכות שירשה את המחזה ולמטה, לא משוייך כל המקום הזה, אבל בהתחלה היא רק צלע. והיא צריכה לרשת את כל המחזה ולמטה. יוצא, אומר, שהבחינה העליונה שגם נקראת מנעולה, לעומת מפתחה, שהיא מחזה ולמטה, היא נועלת את שערי החוכמה כמו לאה, שהייתה צריכה לסגור פתחיה. וחיכתה עליהם הדרך כדי להתחתן ביעקב, שיעקב ולאה הם רק חסדים מחוסים, בהסתרה. אבל הגילוי האמיתי של אהבה היא דווקא ברחל, ויואב יעקב את רחל. ולכן האהבה היא דווקא בתורה שבעל פה. החוכמה מתגלית דווקא בתורה שבעל פה. זה גם כנגד, בהמשך, כנגד מנשה ואפרים. שמנשה זה תורה שבכתב. ורחל זה תורה, ואפרים זה תורה שבעל פה, ואפרים גדול ממשה, זה גם כנגד חנוכה ופורים, שחנוכה זה תורה שבכתב. ופורים זה תורה שבעל פה. אומר לנו דבר חשוב, נעשה תיקון בעולם הצילות, שאי אפשר לקבל, אי אפשר שתהיה תורה שבעל פה בלי תורה שבכתב. אי אפשר שיהיו חסדים מגולים
בלי שתהיה לפני כן תורה שבכתב. אי אפשר שיהיה אהבה שהיא מחזה ולמטה, בלי שיהיה קודם מחזה ולמעלה יראה. אבל, וזה עניין חשוב, גם כשמגיעים לאהבה, גם כשמגיעים לתורה שבעל פה, לא זונחים את התורה שבכתב. התורה שבכתב היא הבסיס לתורה שבעל פה, היא הצלע של הבית. אומנם התורה שבעל פה היא העיקר, פנימיות התורה היא העיקר, היא רק מתבססת על התורה שבכתב. מי שרוצה להשיג את החוכמה בתורה שבכתב, טועה, אי אפשר להשיג בה. אי אפשר להשיג בתורה שבכתב את החוכמה, גם אסור להגיד שהשגת שם את החוכמה. החוכמה לא יכולה להתגלות בתורה שבכתב. לכן האישה במצב הקטנות שלה לא יכולה להשיג את החוכמה, אלא רק כשהיא גדולה וצריך למנות אותה. אותה הוא לקח מהאדם בבחינת צלע, ואותה הוא מגדיל להיות אישה, וכשהיא גדלה מספיק היא באה איתו לזיווג פנים בפנים, ואז היא יכולה לגלות את האור, את אור החוכמה. החוכמה שבה מתגלית על ידי חיבור עם הזכר, והזכר הוא נקרא תורה שבכתב. לכאורה זה נראה קצת הפוך מסכן, אבל צריכים להבין שהזכר הוא כנגד המעציל, והמלכות היא כנגד הנאצל. אם נזכור מה שקרה במלכות אינסוף, אז המעציל ברא את הבריאה יש מאין, והוא נתן מצד המעציל רצון לקבל גדול, אבל הבריאה בחרה, המלכות אינסוף בחרה יתר דבקות. ביתר הדבקות שלה היא אמרה, אני לא רוצה לקבל את האור. אני לא רוצה לקבל את האור בצורה הזו. אני לא רוצה לקבל את האור, זה כמו המנולה. זה כמו חוזר הנדחה. אבל לא חוזר הנדחה לא בא בשביל עצמו. היא אמרה, אני לא רוצה לקבל את האור, כדי לקבל אותו בעל מנת להשפיע באהבה. אז האור חוזר, תחיית האור, זה בחינת צד הרצון שבא מהמעציל, שהוא רצון לקבל בעל מנת לקבל. וצד הנאצל שהיא המלכות, שהיא אומרת, אני רוצה אהבה. זה הבחירה של הנקבה, והנקבה לכן הרבה פעמים היא יותר זו שרוצה את השייכות, את הקשר, את הקרבה, וצריך להקשיב טוב לראות איך בונים זוגיות נכונה גם בעולם שלנו על הבסיסים האלה שנותן לנו הזוהר. מה הקשר בין הזכר לנקבה? מה הזכר צריך לעשות כלפי הנקבה? ואיך הם צריכים להתחבר? את זה אנחנו נלמד בעזרת השם בשיעור הבא ובמאמר הבא, ובעוד שני מאמרים נדבר הרבה מהקשר הנכון בין זכר לנקבה ומה התפקיד של כל אחד בקשר הזה. עוד אני אומר שכל מה שמדובר פה זה בגוף אחד, דיינו איך האדם בונה את הלב שלו עצמו כנקבה שבאה לאהבה ולא כנקבה שבאה לרצון לסיפוק אישי. עד כאן היום, תודה רבה.